כשדיבר ראש הממשלה על העסקה, הוא אמר במפורש, חלק מהעסקה זה שהצלב האדום יבקר את כל החטופים. עכשיו, לא החמאס, לא קטר, לא מצרים, לא הצלב האדום ולא ארצות הברית, אף אחד לא מאשר שזה חלק מההסכם. ההיסטוריה מוכיחה שבכל מקום ששבויים ישראלים, הצלב האדום ביקר אותם, אני הולך למלחמת יום כיפור ועוד אחרונית, הם חזרו. בכל מקום שהצלב האדום לא ביקר אותם, רבים מהם לא חזרו. جزء من التواصل الذي يحصل بين الاحتلال والمؤسسات الدولية ينعكس على علاقتنا بالصليب وأن الصليب لا يوفر لنا أي شيء. هل يوجد مريض في قطاع غزة طلب المساعدة من الصليب الأحمر وقدم له الصليب أي شيء؟